טריק, איך קוראים מחשבות צבעוניות? מחשבות הן אולי הדבר הכי פרטי שיש לנו, וטוב שכך. קריאת מחשבות תמיד גוררת תגובות נלהבות. אך מה לגבי קריאת מחשבות עוד לפני שחשבו אותה? הנה דרך מעניינת להדים את חבריכם ביכולת המפתיעה. מה צריך? הכינו שלושה פתקים, על אחד רשמו אדום, על השני צהוב, על השלישי ירוק. מאחורי הפתק הירוק רשמו בחרת ירוק. הכינו מעטפה ובתוכה פתק, בחרת אדום. הכינו עיפרון ועליו מדבקה קטנה שרשום עליה בחרת צהוב. כעת אמרו לחבריכם לבחור צבע ושאלו אותו מהו הצבע. כל שנותר לכם לעשות הוא לשלוף את התשובה המתאימה ולהוכיח לחבריכם כי ידעתם מראש במה יבחר. אם הוא בחר בפתק הירוק, הפכו את הפתק הירוק שבחר. אם בחר בפתק האדום, שלפו את המעטפה ותנו לו לפתוח אותה ולגלות את הפתק. ואם הוא בחר בפתק הצהוב, פשוט שלפו את העיפרון.